לפני 100 ימים התעוררנו מחלום באספמיה והתברר לכולם שחיינו פה בלה-לה-לנד. ממשלה הזויה ושיכורת כוח התנהלה פה בהפקרות משיחית. שרי ממשלה עסקו בהכנות לבניית בית המקדש, חילקו ג'ובים מופקרים, תנאי שכר מפליגים ופנסיות מעתירות במיליארדים. היינו על סף חקיקה של פטור גורף משירות לאברכים. רבנים שמעו פעמי משיח, הם שמעו, והקיסר בנימין הוא בכלל פצח בהכנות לקבלת המלך הסעודי בירושלים. ב7 באוקטובר התברר לנו לאסוננו שמלכנו עירום. הוא חלש, מחסניו ריקים והבטחותיו חלולות. 1,400 ישראלים שילמו בחייהם על ההתפכחות מהחלום הדפוק שלנו. צה"ל נלחם בגבורה עילאית. בנינו משליכים נפשם מנגד עבור מולדתם. אבל אחרי 100 ימי לחימה מרים, אזרחי ישראל עדיין מחפשים מנהיג. כולם כבר הבינו שנתניהו מזייף חמלה, משחק עוצמה על גיבור וממשיך לשקר שליטה.